אנחנו בתחושות של התרוממות הרוח, התרגשות גדולה מאוד. ברוך השם נקבצו ובאו לשנה א' עשרות תלמידים חדשים שככה סוללים את דרכם בעולמה של תורה. ואנחנו מתרגשים בשבילנו, בשבילהם, שמצטרפים לעולמה של תורה עוד עשרות פרחי תלמידי חכמים. בית המדרש היום ברוך השם מלא וצפוף ואין מקום להכניס עוד סיכה. עד כדי כך שאת הכולל שלנו העלינו לעזרת נשים, כי צר המקום מלהכין. אנחנו מתחילים את זמן אלול מתוך תחושה של אלול, של גם התרגשות גדולה של אלול, מתוך אהבה גדולה לקדוש ברוך הוא, אני לדודי ודודי לי, ומתוך גם עירה גדולה. בכל אופן עומדים לפני ימי הדין, השילוב של אהבה ועירה למעשה זה גם הכוח של הישיבה פה בישיבת רמת גן, שפה גם שילוב של תורה גדולה של עיון ובקיאות, כולל רבנות וכולל דיינות וכולל עיון, ומצד שני, הייחודיות של השמחה הגדולה שיש בישיבה, לימוד החסידות ועבודת השם שהיא באה בצורה הכי מרוממת שיכולה להיות, נותנת פה כוחות מיוחדים לתלמידים שבאים בהיכלי הישיבה. איך הקורונה משפיעה על התפקוד של הישיבה, הקורונה המתחדשת? לצערנו הרב, הקורונה הזאת הרסה הרבה בתקופה האחרונה, וכבר חשבנו שבזמן קיץ אנחנו כבר זה מאחרינו, היה זמן קיץ מצוין, נפלא, רצוף, בלי שום משברים, והנה עכשיו בתחילת אלול, עוד פעם זה מתחדש עלינו. היה היום ככה בתחילת הזמן איזה שהם ספקות איך להתחיל בדיוק. אז מעשה בסופו של דבר כולם עשו בדיקות, בדיקות מהירות. מקווה שכולם ייצאו גם שליליים. נוכל להתחיל את שיעור הפתיחה, שיעור הכללי בפתיחת הזמן. ואנחנו מקווים, מתפללים ומייחלים שזמן אלול יהיה זמן רצוף, מלא כוחות, כי אנחנו צריכים את הזמן הזה לקראת הימים הנוראים. ובעזרת השם עד יום הכיפורים לא יישמע שוד ושבר בארצנו ולא בישיבתנו, ונוכל ככה לגדל את התורה ולרוממה. ישיבת הסדר רמת גן נמצאת בלב העיר רמת גן, שגם עלתה לכותרות לאו דווקא בהקשרים של אהבה לדת, תחבורה ציבורית בשבת, כל מיני דברים כאלה. איך הישיבה משתלבת פה בעיר? ישיבת רמת גן, הרב יהושע שפירא, שליט הראש הישיבה, שזכיתי לעמוד את צידו, הוא הקים את הישיבה פה בגוש דן, הישיבה הראשונה הציונית הדתית שקמה בלב גוש דן בעיר רמת גן, עשתה פה מהפכה שלמה בשכונה הזאת, שכונת המידר ברמת גן, שכונה שעברה תהפוכות נפלאות ביותר, היא נקראת היום קריאת משה של רמת גן, ומכאן גם אנחנו שולחים שלוחות וזרועות לכל רחבי העיר רמת גן. רב העיר רמת גן, הרב אריאל שליטה, נשיא הישיבה, הוא חלק מאיתנו, והוא גם מדרבן אותנו להוציא תלמידים ואברכים. היום הרבה מאוד מאברכים כבר לא מצטופפים סביב הישיבה, סביב הקהילה שיש בה 800, 300 משפחות סביב הישיבה, אלא תופסים בתי כנסת ברחבי העיר, ועושים, זה נקרא אצלנו, הפצות. מפיצים את תורה של תורה וקדושה ברחבי העיר כולה. וזה נותן את אותותיו בכל רחבי העיר, ואני חושב שבעקבות זה גם באו ישיבות רבות בתוך גוש דן, ועושים מהפכה רוחנית אמיתית בתורכי כלל ישראל.